היו אלה ימים וחיים יפים יותר. גם לדיאגו ארמנדו מרדונה, וגם לכל מי שראה אותו במדינת ישראל בשנות ה-80 וה-90, ובעיקר לשחקנים שזכו לשחק נגד האגדה הארגנטינאית. צריך לזכור, פה באצטדיון היו למעלה מ-50,000 צופים, זה לא היה כמו היום. צפיפות עצומה, משחק עם עניין גדול מאוד, וזכיתי באמת לחוויה לשחק על מגרש אחד עם דיאגו מרדונה הגדול מכולם. מלמיליאן אל ארמלי, הייתה שם נגיעת יד, אין שריקה, ארמלי בועט, הכדור בפנים. 2-0. לשחק נגד מרדונה ב-1986 בסטדיון רמת גן, זה היה משהו מדהים. ליגה, מרדונה, מרדונה, איזה שרוד אותי. בעצם שכחו את נבחרת ישראל, שכחו יתר השחקנים, רק להתמקד במרדונה. מרדונה הגיע לארץ 3 פעמים, בכל פעם לפני מונדיאל. תמיד לפני הגפי העולמי הוא היה מגיע, בא סתם פתק בכותל, הוא היה מאמין בדבר הזה, ואתה יודע, לקח את הגפי העולמי, וכל ארגנטינה מצדיעה לו. גם בישראל מרדונה יצר לא פחות בלגן מחוץ לקר הדשא. בכותל הוא אפילו נזף באוהדים שהפריעו לו לשים פתק בין האבנים. ביותר כבוד זיקה דיאגו את ראש הממשלה דאז יצחק רבין, אותו ישבה מרדונה על המנהיג שאותו הריץ מכל, נשיא קובה. Hablar con este hombre como cuando conocí a Fidel. ומספר 10, קפטן דיאגו ארמנדו מרדונה. ידענו שאנחנו משחקים נגד אולי השחקן הטוב ביותר בכל הזמנים. אתה לא מצליח לחשוב באמת על המשחק, אלא השם מרדונה, דיאגו מרדונה, זה היה באמת משהו ש... אי אפשר להסביר את זה כמישהו, למישהו שלא היה ולא חווה את זה. ללא ספק גדול שחקני תבל, הקריזמה שלו, הפאשן שלו, החדוות המשחק, האהבה שלו לסמל. אני זוכר שעמדנו לידו בהמנון, איך הוא שר את ההמנון, באיזה טירוף. אני זוכר איך הוא עודד את החברים שלו, ועל המגרש הוא היה גאון כדורגל. ומרדונה בצעדים הקטנים שלו ובנחישות שלו שולח את הכדור פנימה. שר לדיאגו ארמנדו מרדונה. ישראל אמנם הפסידה בכל 3 המשחקים, אבל היא כן הצליחה לכבוש שערים יפים נגד מרדונה וארגנטינה. ארמלי, שום סיני, הנה סיני בועט, וזה השער! יש אפילו מי שזוכר את השער הנהדר שלו שנפסל. בנין עם הכדור. טל בנין התנהל באגף השמאלי עם הכדור באזור הספסל והגביע כדור לרחבה. אני נכנסתי לרחבה ולא היה נבדל, אבל משום מה הכוון הרים את הדגל. בעטתי מהאוויר. מתחת למשקוף, גול יפה מאוד, אבל משום מה הוא נפסל. אביר כדור טוב. נבדל של לוין. אבל מה זה חשוב בעצם? זה היה פשוט שער יפהפה. וזהו, השער נפסל, המשחק המשיך, מרדונה לאחר מכן נבקיע שער. הם ניצחו אותנו 2-1, ובזה זה נגמר. מבחינת דיאגו ארמנדו מרדונה, הביקורים בארץ הקודש היוו קמה על ההצלחה בגביעים העולמיים. פעם אחת זה הצליח בענק. פעם שנייה ארגנטינה הגיעה עד לגמר והפסידה. ובפעם השלישית מרדונה הורחק בבושת פנים בגלל שימוש בסמים. יחד עם זאת, היום אף אחד לא מתמקד בשלילי. כולם רק זוכרים את הקסם וההשראה שהגאון מארגנטינה הביא איתו לכל מקום אליו הגיעה.